תרגילי גשר ווינסטון זרם חילופין למבחני מעד. תרגיל מתוך יולי 2009, שאלה מספר 9. ארבעה נגדים שבאיור מחוברים זה אל זה בחיבור גשר ומשמשים למדידת עקיפה של טמפרטורה. מעגל המדידה מחובר למקום מתח חילופין של 24 וולט באמצעות מוליכים שהעקבת שלהם ZS 1 ועוד J5. עקבת מעט המתח גדולה מאוד ואינה משפיעה על המדידה. התנגדות הנגד R1 בגודל 150 אום קבועה ואינה תלויה בטמפרטורה. גם התנגדות R4 קבועה ואינה תלויה בטמפרטורה. התנגדות של נגד R2 ו-R3 תלויה בטמפרטורה. כאשר הטמפרטורה 20 מעלות צלזיוס, R2 ו-R3 שווים ל-100 אום כל אחד. מקדם שינוי התנגדות בטמפרטורה, אלפא שווה ל-0.05 1 למעלת צלזיוס. בסעיף א', כשהטמפרטורה של נגדים R2 ו-R3 20 מעלות צלזיוס, מד המתח מראה 0 וולט. מה התנגדות הנגד R4? בסעיף ב', שואלים מה יראה מד המתח כאשר הטמפרטורה של נגדים R2 ו-R3 יהיה 60 מעלות צלזיוס. בסעיף ג', שואלים איך תשפיע הגדלת תדר המקור של המתח על הוריית מד המתח. נפתור את סעיף א', כשהטמפרטורה של הנגדים R2 ו-R3 20 מעלות צלזיוס, מד המתח מראה 0 וולט. מה התנגדות לנגד R4? התנאי לאיזון הגשר R1 חלקי R2 שווה ל-R3 חלקי R4. נציב את הנתונים. R1 שווה ל-150 אום, לחלק ל-R2 100 אום, צריך להיות שווה ל-R3 100 אום, לחלק ל-R4. לכן R4 יהיה שווה ל-100 כפול 100, לחלק ל-150. ייתן לנו תוצאה של 66.67 אום. בסעיף ב' שואלים מה יראה מד המתח כאשר הטמפרטורה של נגדים R2 ו-R3 יהיה 60 מעלות צלזיוס. R2 ששווה ל-R3 יהיה שווה להתנגדות R2 ב-20 מעלות צלזיוס כפול 1 ועוד אלפא כפול דלתא T. ב-20 מעלות צלזיוס ההתנגדות הייתה 100 אום כפול 1 ועוד אלפא 0.05 1 למעלת צלזיוס כפול הפרש טמפרטורות 60 פחות 20. זה ייתן לנו שההתנגדות של R2 ששווה ל-R3 שווה ל-300 אום. Z-TOTA של המעגל יהיה שווה ל-ZS של 1 ועוד J5 ועוד שני ענפים במקביל, 150 ועוד 300 במקביל ל-300 ועוד 66.67. נעשה את החישוב ונקבל שזה טוטה שווה ל-203.06 עם זווית 1.41 מעלה. כתוצאה מכך, הזרם I-TOTAL, וזה גם הזרם שייכנס לצומת של הגשר ווינסטון, יהיה שווה ל-E לחלק לזה טוטל. E 24 וולט לחלק לזה טוטל 203.06 אום. נקבל שהזרם הוא 0.1182 אמפר. עכשיו לפי כלל מחלק זרם, יש לנו גשר של נגדים תאורים בלבד, וכן הזרם דרך נגד R1 יהיה הזרם שנכנס לצומת I-TOTAL כפול הנגדים הנגדיים, כלומר R3 ועוד R4 שנמצאים בטור, לחלק לסכום הנגדים, כלומר R1 ועוד R2 ועוד R3 ועוד R4. נציב את המספרים. I-TOTAL חישבנו אותו 0.1182,
אמפר, כפול R3 300 אום ועוד R4 66.67 אום, לחלק ל-R1 150 אום ועוד R2 300 אום ועוד R3 300 אום ועוד R4 66.67 אום. מהחישוב נקבל שהזרם דרך נגד R1 שווה ל-0.053 אמפר. הזרם שיזרום דרך נגד R3 יהיה שווה ל-I total פחות הזרם שחישבנו בנגד R1. לכן זה שווה ל-0.1182 אמפר פחות 0.053 אמפר. נקבל שהזרם דרך נגד R3 שווה ל-0.065 אמפר. המתח שימדוד מועד המתח יהיה ההפרש בין המתח בנגד R2 לנגד R4. לכן זה יהיה שווה לזרם IR2 כפול R2 פחות הזרם IR4 כפול R4. נקבל 0.053 אמפר, זה הזרם דרך נגד R2, כפול ההתנגדות R2 300 אום פחות הזרם בנגד R4 0.065 אמפר כפול R4 66.67 אום. נקבל שהמתח שימדוד מד המתח יהיה 11.57 וולט. בסעיף ג' שואלים איך תשפיע הגדלת התדר של מקור המתח על מה שיראה מד המתח. אם נגדיל את התדירות, ZS יגדל מכיוון שהוא מורכב מהשראות של 5J. לכן החלק ההשראתי, ההיגף שלו יגדל. לכן זה יקטין את המתח של הגשר, זה אומר שמד מתח יראה מתח נמוך יותר. אפשר לקרוש את הפתרונות של רוב השאלות ממבחני מד בין השנים 96 עד 2020. פרטים אפשר לקבל בטלפון 050-69-333-10.